אני מאוד אוהבת פרחים, כמו שאמרתי קודם, במיוחד אני אוהבת חמניות, אתם רואים את הצבעים פה, והחלטתי שאני הולכת לעשות לעצמי משהו משמח. שלום, שמי אלה, אני עושה עבודות יצירה באומנות, בפסיפס, בזכוכית, בוויטראז'. אני מאוד אוהבת את העיסוק שלי, אני עוסקת בו כבר 7 שנים, התחלתי בטאלין באסטוניה והמשכתי בישראל, ואני חושבת שאחד הדברים הטובים שקרו לי בחיים, שמצאתי את העיסוק הזה ואני ממשיכה בו ומאוד מאוד נהנית מכל רגע ורגע. את השעון התחלתי לעשות, זאת העבודה השנייה שלי בעצם בפסיפס. כשהתחלתי לעשות פסיפס, התחלתי לעשות מקרמיקה, וזה קוביות שעשיתי מקרמיקה. כשהתחלתי לעשות את העבודה, הרעיון היה לי משהו אינדיאני, כי הצבעים הם כמו אצל האינדיאנים, ואני מאוד אוהבת את האומנות שלהם. והחלטתי, כשהתחלתי לעשות קובייה לקובייה, התחלתי לחבר, פתאום עלה לי רעיון אדיר בראש. אמרתי, אני אעשה מזה שעון בבית, זה שעון מקורי שלי, לא ראיתי אותו בשום מקום, והרעיון הגיע משום מקום, זה כנראה מישהו מהיקום שלח לי. וכשסיימתי את השעון, ואמרתי שאני אטבע אותו בקיר, וזה יהיה הדבר שתמיד יזכיר לי את ההתחלה של העבודה שלי, ולכן הוא נמצא על הקיר, והוא באמת מאוד מאוד מיוחד, אני גאה בעבודה שלו, ולשעון החלטתי גם להוסיף איזשהו עיצוב שיחבר ותעשה לי זרימה מהשעון לקירות, וכך יצרתי פינה מאוד מיוחדת אצלי בבית, שמאוד מצחן בעיניי. זאת עבודה שזה מנורת טיפאני, תמיד רציתי, האמת שהתחלתי ללמוד לעבוד בזכוכית, הייתי באסטוניה, שנה גרתי באסטוניה, ובטאלין מצאתי סדנה שעוסקת בוויטראז' ומאוד מאוד רציתי ללמוד ויטראז', ובאמת שם התחלתי את התחביב שלי שהפך אפשר להגיד כבר למקצוע, וזאת המנורה שכשחזרתי לארץ החלטתי שאני הולכת לעשות מנורת טיפאני לפחות כאתגר, עשיתי את זה כאתגר, זה היה מאוד קשה אבל זה הצליח, ומאוד הייתי גאה בעצמי שהצלחתי לעשות את זה, ואם אני מדליקה אותה, זה נראה בצורה כזאת, זה נראה מאוד יפה, זאת המנורה, מנורת טיפאני שלי, שאני מתכוונת לעשות עוד כמה כאלה, ואני חושבת שזה עיצוב לבית נפלא. גם השולחן שהיא עומדת עליו, זה גם השולחן שאני עשיתי. הנה זה, עכשיו מוריד. וזה גם שולחן, זה פסיפס רומאי, שגם אני עשיתי. אני מאוד אוהבת את השולחן הזה, יחד עם המנורה שלי. חוץ מתמונות שאני עושה, אני גם מכינה כלים לעיצוב הבית, ליופי. כל מה שאתם רואים על השולחן זה עבודות שלי, שאני הכנתי כמובן, כל אחד בטכניקה אחרת, ואני חושבת שזה מוסיף לעיצוב הבית,
וכמו שאמרתי קודם, אני מאוד אוהבת צבעים, אז זה עושה שמח, זה עושה מצב רוח טוב, ומאוד נחמד לראות כלים כאלה בבית, שיכולים לעשות פינה מאוד נחמדה בבית, ולעצב בית, וכן, כל מי שנכנס מתלהב. אז שיתלהבו גם אצלכם. אלה פרחים וזכוכית. עכשיו, למה עשיתי אותם? אני מאוד אוהבת פרחים. הבעיה היא שכל הפרחים שיש לי בבית, משום מה, הם לא שורדים. אז אני אמרתי לעצמי, אם הם לא שורדים, למה שאני לא אעשה לי שמח, ומצב רוח טוב, ושתמיד יהיו לי פרחים בבית, לכן החלטתי לעשות פרחים וזכוכית. הם תמיד יחיו, הם תמיד יפים, הם אף פעם לא ינבלו, יש להם צבעים מאוד מאוד יפים, מאוד חיוניים, מאוד חיים, לכן אני מאוד שמחה שיש לי פרחים כאלה בבית, ותמיד שמח, תמיד עליז, תמיד עושה מצב רוח טוב, גם לי, גם לכל מי שנכנס אליי הביתה, ויש לי עוד פרחים כאלה שגם עומדים על השולחן, שגם אני הצבתי אותו, וגם פרחים שלי, נוספתי עוד פרחים בצבעים האלה, ובעתיד אני מתכוונת לעשות עוד שולחן עם פרחים. בעצם הפרחים האלה פשוט מקשטים את הבית שלי, ובאמת עושים לי מאוד מאוד שמח. זאת חנוכיה, שהכנתי אותה לפני 3 שנים, לכבוד חנוכה כמובן. החנוכיה עשויה זכוכית רגילה, שנכנסת לתנור, קוראים לעבודה הזאת פיוזינג. אני מאוד אוהבת את החנוכיה, כי היא מאוד מיוחדת, במיוחד כשנרות צבעוניים דולקים, היא כולה אור וצבע, וזה מאוד מאוד מרגש, מאוד יפה, ובאמת אני מאוד אוהבת את החנוכיה שלי, ואני מקווה היא תשמר עוד הרבה שנים, ואני מתכוונת לעשות עוד כמה כאלה. נחמדה. היא מאוד מאוד מיוחדת. את המסגרת הזאת אני קניתי בגלריה, שהיה שם מכירת חיסול, הם בעצם מצאו את המסגרת שהייתה זרוקה מאחורי כל מיני רהיטים, ואני גיליתי אותה, והמסגרת פשוט קפצה לידיי, שנה שכבה אצלי בבית בלי מעז, ופתאום בלילה אחד התעוררתי, ואני ראיתי את התמונה בדמיוני, והחלטתי שאני הולכת לעשות תמונה כזאת. זה גם פיוזינג, זה גם עץ, זה חיבור של עץ, פיוזינג, ודמיון שלי, שאני מאוד אוהבת את התמונה הזאת, מאוד מיוחדת, מאוד מקסימה, מאוד שמחה. זה עשיתי בעקבות פרח לילך, שאני מאוד אוהבת, חבל שאין לו ריח של לילך, אבל לפחות זה נותן לי איזשהו פתרון לנוסטלגיה שלי ללילך, וזה עוד פרח יפה ונחמד, ושתי העבודות האלה אני גם מאוד מאוד אוהבת אותן, אני חושבת שהן עבודות מקסימות ונחמדות, ויכולות לעצב כל בית. אם שמתם לב, העבודות שלי הן צבעוניות, אני מאוד אוהבת צבע. אני חושבת שבאדם צריך לחיות בצבע בין הצבעים, וזה משרה לו הרגשה מאוד מאוד טובה, הרגשה של שמחה, וכשבאדם שמח, הכל הולך לבחיים. האופטימיות מתפרצת בין העבודות שלי. כי אני מטבעי באדם אופטימי. אני חושבת שהחיים הם יפים, עם כל הדברים הלא טובים שקורים לנו בחיים, עדיין החיים הם הרפתקה יפה ומעניינת. אז כדאי לחיות נחמד, מעניין, וכל פעם לחפש משהו חדש, ולהתלהב מדברים קטנים שעושים את החיים. זאת עבודה שאני מאוד אוהבת אותה, והיא עשויה על עץ זית, היא נקראת מים ואש, אדמה ואש ומים. העבודה עשויה מזכוכית שנקראת סמלטי. לצערי הרב, הזכוכית הזאת מאוד יקרה ולא נמצאת בארץ, אז לכן להביא אותה לחול. הביאו לי, חברים טובים שלחו לי המון זכוכיות כאלה,
כדי שאני אוכל ליצור, ואני חושבת שזאת אחת העבודות שאני, קודם כל היא מאוד מיוחדת, וגם נתתי לה שם מאוד מיוחד, כי בתהליך שעשיתי, פתאום אני גיליתי שזה מה שאני רוצה שיקרה. אש ומים, והרי געש והרים, ושוב מים, גם רוגע, וגם התפרצויות של געש ואש, וגם שוב, אדמה שנותנת לנו יופי, נותנת לנו חיים, וגם מים נותנים לנו חיים. האש נותנת לנו המון יצירתיות. אז זאת העבודה שהדבר יהיה לי מקום לתלות אותה איפשהו, או לשים אותה, שכולם כמוני ייהנו ממנה. אחד מהצלחות שאני הכנתי, יש להם משמעות. זה לא רק ליופי, זה גם משמעות. כל אחד מהצלחות האלה, יש לה כיתוב ביפנית, ולכל כיתוב יש מילה, למשל, אושר, אהבה, בריאות, פרנסה, יופי, שמחה. אז כל אורח שמגיע, ואני שואלת אותו, מה המצב הרוח שלך היום? ואז הוא אומר לי, אני מאוד רוצה אהבה. אז אני אתן לו צלחת שמתאימה לו, כי הוא רוצה אהבה. אורח אחר שרוצה מאוד פרנסה, אז הוא יגיד לי, אני רוצה פרנסה, אז אני אתן לו לאכול מהצלחת שתביא לו פרנסה. אז זה הרעיון שלי מקורי. הייתי כמובן מאוד שמחה שמסעדות ביפן וגם בארץ, המסעדות היפניות יאמצו את הרעיון, ואולי ירכשו ממני צלחות כאלה, בשמחה. שלום חברים, זאת תמונה שנקראת הסתיו. הסתיו באירופה, אני מאוד אוהבת אירופה, אז החלטתי שאני רוצה לעשות תמונה שמזכירה לי את אירופה, עלי שלכת, וקצת ישראל, כי יש ים, וצבע כחול, וצבע חום, וצבע כתום, זה הצבעים מאוד מאוד יפים, ושמחים, לכן התמונה הזאת גם כן שמחה, עושה לי טוב, ואני מאוד אוהבת אותה, ותהנו.